טוב, בגמר העבודה הכנסנו בסביבות ה-25 קילו גז. בואו נראה את השעונים שלנו. אנחנו יכולים לראות פה ביניקה 69 PSI, 5 מעלות, כיסה 245 PSI, גז 22. אנחנו רואים פה מה טמפרטורה פה לא מדויק כל כך, אז אנחנו נסתכל על מה טמפרטורה השני ששמנו, 17.5 מעלות על היניקה, לעומת 5 מעלות של הגז. אנחנו רואים שאנחנו פה בסביבות ה-12 סופרית, זה מצוין, 12 סופרית זה מצוין. אוקיי, סיימנו את העבודה, המערכת עובדת יפה מאוד. אפשר לראות שסתומי התפשטות בספיידר, לראות שהכל לא קופא, קר מספיק, סוללה. ניתן לראות כאן את הספיידר עם השסתומים. אנחנו רואים שהספיידר שלנו מזיע יפה, שסתומי התפשטות פה, זה השסתום שלנו במקרה, מצוין. כל פיקס לאחר כל הבדיקות, רסוסטה תחת שמן, גבוה נמוך, פה כזה טמפ, אוברלואוד עם כיוונים של טיימר, הכל בסדר, אנחנו זוזים כלים ויוצאים. תודה רבה לכולם ויום טוב.